רוני עיניו אומרת שאת עונותך עושה הכל במרץ ואף פעם לא נח. שינית שוב קידומת, הוספת עוד עשור, תמשיך לדאוג קדימה, אתה ביטחון. רוני בן 40, השמש עוד תזרח עליו עד 120. עוד פעם. רוני בן 40, השמש עוד תזרח עליו עד 120. רונצ'י, מתוק שלנו, איך נהיית בן 40, צוציק? איך גדלת לי ככה? אז עשית כבר שליש דרך? איך סבתא הייתה אומרת? תיזהר כל הדרך. אז באמת, מאמי שלי, אנחנו מאחלים לך את הכי טוב שבעולם, מלא שמחות, מלא חיוכים ומלא מלא אהבה. יופי, יופי. אוהבים אותך הכי בעולם. הנה, עכשיו. רוני בן 40, השמש עוד תזרח עליו עד 120. רוני